טל אברהם, פרשן צבאי של העיתון מעריב, תודה ובוקר טוב. בוקר אור, בוקר טוב. אנחנו אומרים בוקר טוב לאייבי בנימין, נגיד בוקר טוב לאייבי בנימין ממפלגת העבודה. בוקר טוב. מה שלומך? בסדר, אחרי שאני רואה את כל החבר'ה מדקלמים אחמד טיבי או ביבי, אני לא הבנתי, טיבי עומד להיות ראש ממשלה? מה? לא, המסר של נתניהו, שאם בני גנץ ינצח את הבחירות, הוא יקים ממשלה בתמיכת הערבים, המפלגות הערביות. אבל גנץ יהיה ראש ממשלה ולא טיבי, ולמה להסית מול 20% מהאוכלוסייה שהם אוכלוסייה לגיטימית? אחמד טיבי, אגב, לדעתי, יהיה שר בריאות הרבה יותר טוב מהנוכחי, והגיע הזמן שיהיה פה לגיטימציה ל-20% מהעם שעוזרים לנו בכלכלה, והם חלק מהמדינה, ועברו תהליך ישראליזציה. כן, אבל יגידו לך, זה לא הערבים כערבים, יגידו לך, זה המפלגות הערביות הקיצוניות, או הנציגים של הערבים בכנסת, כמו, אתה יודע, כמו חנין זועבי, או כמו ג'מאל זחאלקה. נכון, הם אינם כבר, אבל הם מדברים על ח"כים כאלה שבעצם פועלים נגד מדינת ישראל. בוא נדבר על טיבי. טיבי הוא אחד הח"כים המחוקקים החברתיים הטובים ביותר בישראל. אדם רהוט, אדם חכם, אדם שאפשר לדבר איתו על המון נושאים אזרחיים בעיקר. וכל הנושא הזה שהופכים אותם לכאלה שרוצים בהשמדת ישראל, זה תהליך דמוניזציה מכוון, איום ונורא. הגיע הזמן שיפסיקו עם ההסתה הזאת, מפלגה שאין לה מצע, הגיע הזמן שתיתן לגיטימציה ותגיד, הישראלים, הערבים, הם אזרחים שווים במדינת ישראל, הבחירה שלהם היא לגיטימית, יש לנו מחלוקות, בואו נתמודד איתם, אבל למה להפוך אותם לדמון? תגיד, אייבי בנימין, אתה הרי הובלת, היית חלק מהקמפיין ומההפגנות נגד היועץ המשפטי לממשלה בחי מנדלבליט במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה. כשאתה שומע את ראש הממשלה נתניהו אומר שהוא בעצם נכנע פה ללחץ של השמאל והתקשורת, אולי הגזמתם, אולי יש פה משהו בטענה הזאת? קודם כל... שהפעלתם איזה סוג של לחץ באמת לא לגיטימי כבר על היועץ המשפטי לממשלה. קודם כל, אנחנו פועלים באופן לגיטימי ודמוקרטי. הדבר השני, אנחנו שתקנו בתקופת ויינשטיין, ואנחנו הבנו שאי אפשר יותר להשאיר את הזירה הזאת של בין ראש ממשלה שנפגש כמעט 100 פעמים בארבע עיניים עם יועץ משפטי לממשלה שהוא מינה, שהיה מזכיר הממשלה, שהיה בכל הפרשות הנידונות, היה חלק מתהליך קבלת ההחלטות במשרד ראש הממשלה. בסוף היועץ המשפטי נתן החלטה מאוד חריפה נגד נתניהו. קודם כל, הוא לא חקר את נתניהו ב-3,000. בסדר, נעזוב את התיק הזה. זה התיק הכי חמור. הדבר השני, הוא עשה שינמוך בתיק 1000 משוחד למרמה והפרת אמונים. דבר שלישי... אז מה אתה טוען? אתה טוען הפוך שהוא עשה הנחות לנתניהו? בוודאי, ובתיק 2000 הוא רוצה לסגור עד יום שני שעבר, לסגור את התיק. הפשרה הייתה מרמה והפרת אמונים, ולכן ייתכן, ולאחר השימוע, עוד זה ילך ויפחת, וייתכן שלאחר השימוע והגשת כתב אישום, עוד ילכו לדיל כמו בתיק המעונות, ולכן ארוכה הדרך, וטוב שאנחנו ברחובות. אבל אגב, אני רוצה להגיד שאנחנו, כמי שיושבים בפתח תקווה 120 שבועות, זה פן אחד של הסיפור. אם תסתכל, תמיד כשהיועמ"ש התקדם איזשהו צעד, היה שם איזשהו בג"ץ ברקע. כן, אבל אתה יודע, אתה אומר שכל הפעולות שלכם היו לגיטימיות. בהחלט. אבל תראה, ללכת להפגין מול בית הכנסת שבו מתפלל היועץ המשפטי לממשלה, זה לגיטימי? זה נראה לי טעם רע, זה נראה לי מכוער, זה נראה לי לא לעניין. אני נגד, אני לא הייתי בעד, אני לא הייתי שם, אני חושב שזה באמת טעם רע, אבל בואו נשים את הדברים בפרופורציה. הם עשו בסך הכל טקס הבדלה שקט מחוץ לבית הכנסת, כאשר היועמ"ש עבר, אף אחד לא פנה אליו, אף אחד לא דיבר איתו, וכל מה שקרה מאז זה בעצם עוד ניסיון הסתה נגד הפגנות שהן לגיטימיות. אפשר לדבר על הטעם. כן, בוא נעשה איזושהי הפסקה. בוקר טוב לחברת הכנסת קארין אלהרר. בוקר טוב, גיא יפרח, ממלא מקום ראש עיריית מעלה אדומים, מה שלומך? בסדר גמור, בוקר טוב. תשמע, אתה שמעת את הדברים של קארין אלהרר, חבל שלא שמעת את אייבי בנימין שהפגין, היה אחד ממובילי ההפגנות נגד היועץ המשפטי לממשלה, שאומר, היועץ המשפטי לממשלה עוד עשה הנחות לראש הממשלה נתניהו. זה מדהים לשמוע איך עדיין בשמאל, אחרי שרואים את התוצאות של ההחלטות של היועץ המשפטי לממשלה, עדיין מטילים בו דופי. הניסיון הזה, מצד אחד לדבר על דמוקרטיה ולדבר על שלטון החוק ולדבר על בני האור,
ומצד שני, כשזה לא מתאים להם, ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, שאגב, אני לא יודע למה זה לא מתאים להם, כי היועץ המשפטי לממשלה קיבל החלטה בשלושת התיקים להגיש כתב אישום בכפוף לשימוע. יש פה מנחה אחד, אם תרצה להחליף אותי, נדבר על זה. אבל שנייה, מי שמטיל דופי, גיא, ביועץ המשפטי לממשלה, זה ראש הממשלה נתניהו. הוא אומר, הוא נכנע לשמאל, הוא נכנע לתקשורת, קיבל החלטה לא עניינית ולא מקצועית. אלו דבריו של ראש הממשלה, לא שלי. הוא לא מטיל דופי ביועץ המשפטי לממשלה, והוא נזהר מאוד בכבודו של היועץ המשפטי לממשלה. זה לא נראה ככה, בוא, זה לא נראה ככה. אני חושב שיותר, הביקורת שלו יותר הייתה כלפי פרקליט המדינה ועבור הפרקליטות בכלל. אגב, אני חושב שזה לגיטימי לגמרי, וגם אתה וגם אייבי, אני מאמין, רוצים לחיות במדינה שבה, כשמדברים על בכפוף לשימוע, אז שהשימוע לא יהיה ריק מתוכן, שבאמת לאדם יהיה לו את הזכות לבוא, לטעון את הטענות שלו בפני הגורמים שטוענים שהוא אשם, וזה לגיטימי לגמרי. אתם רוצים לחיות במדינה אחרת? אוקיי, ואם יעבור נתניהו את שלב השימוע, ועדיין יחליט היועץ המשפטי לממשלה שאין מנוס מהגשת כתב אישום נגדו. אז יוגש נגדו כתב אישום. והוא יכול להמשיך לכהן בתפקידו, הוא יכול לנהל את המשפט, ולהילחם על חפותו תוך כדי כהונה? התשובה שלי כן. עכשיו אני אסביר גם למה, ואני רוצה רגע להסביר למה. אני יודע שרוצים לראות את ראשו של ראש הממשלה, במובן המטאפורי כמובן. אני חושב שראש הממשלה וכל אדם לא אשם עד שהוא לא קיבל את יומו בבית המשפט. עכשיו, לפני כמה שנים החליט אהרון ברק, בניגוד לחוק, שמי שמוגש נגדו, שר שמוגש נגדו כתב אישום, הוא עשה את זה לאריה דרעי, צריך להתפטר. אמרו לו, אבל זה לא החוק. החוק קובע רק שאם הוא מורשע בפלילים. הוא אמר, לא, החוקק כנראה התכוון שגם כשמגישים נגדו כתב אישום. אוקיי, בוא ניתן לאיבי גם... במקרה של, רק משפט אחרון, במקרה של ראש ממשלה, זה אחרת. נכון, שהוא לא יכול לחזור לתפקידו. בדיוק, הוא לא יכול לחזור לתפקידו, ואם הוא יקבל שוב את אמון הציבור, כשהוא מואשם במרמה והפרת אמונים, טוב, בוא נשמע, אפס צריך לתת לו את יומו בבית המשפט. אין לך סבלנות... אני מזועזע. קודם כל, קל וחומר שאם שר לא יכול להיות, וזה אומר שזה ישפיע על תפקודו, אז בוודאי ראש ממשלה. זה לא, אבל אומר גיא שראש ממשלה, בניגוד לשר, כמו שקרה עם ליברמן לדוגמה, או כמו שקרה עם שרים אחרים, לא יכול לחזור לתפקידו. once הוא מסיים את תפקידו. קודם כל זה יהיה נחמד מאוד שלא יחזור כבר לתפקידו. בסדר, אבל ענייני. אז הסיפור הוא פוליטי, אייבי. תגיד, הסיפור הוא פוליטי, הוא לא משפטי. הסיפור הוא גם פוליטי וגם משפטי וגם הכל ביחד. לא, הסיפור הוא... ואני לא מתבייש לומר את זה, מצידי שילך באיזה דרך שרק ילך. זה הסיפור. אין לי בעיה להגיד את זה. תודה רבה. לא, אבל אייבי, אז לא שלטון החוק בגרונך. בוודאי שכן. בגרונך סיפור פוליטי של ניסיון הדחה של ראש ממשלה לשם... ראש ממשלה ואם לא מצליחים את זה בקלפי, רק שנייה, ואם לא מצליחים את זה בקלפי, אז מצליחים לעשות את זה על ידי משפט. תגיד את האמת. גם, והכל לגיטימי. אתה אומר, הכל כשר, העיקר שלא יהיה שם. אבל בוא נשמע, רגע, אבל עניינית, ראש ממשלת ישראל דהיום אמר כלפי אולמרט את הדברים שהוא צריך להגיד כלפי עצמו, נאה דורש, נאה מקיים. אגב, גיא, למה באמת מה שאמר נתניהו על אולמרט לא חל על נתניהו עצמו? א' ב' של, אתה יודע, של... כי הוא שקרן? לא, עזוב, בוא. אני חושב שראש הממשלה, הסיפור של אהוד אולמרט היה סיפור קצת שונה, כי לאהוד אולמרט, הקונסטלציה גם הפוליטית הייתה שונה. זה לא קשור, רק שנייה. הוא היה בסך הכל על ראש עיר, זה ההסכמות שלו. ולא שוחד כראש ממשלה, ולא 3 תיקים. אייבי, תן לו לנו. אגב, רק שיהיה ברור, אני, למרות שאני איש ליכוד, ואני איש ימין, ואני חושב שראש הממשלה בנימין נתניהו הוא ראש ממשלה מצוין. אם ראש הממשלה הוא מושחת, ואם יקבע שהוא מושחת, ושהוא עשה דבר שהוא פלילי, הוא לא ראוי לכהן, לא כראש ממשלה ולא כנבחר ציבור. שיהיה ברור. דבר שני, אני עדיין חושב שראש ממשלה וכל אדם זכאי, מי שבאמת אכפת לו משלטון החוק במדינת ישראל, זכאי להילחם על חפותו, וזכאי לקבל את יומו בבית המשפט, והניסיון הזה להשפיע באופן פוליטי, והנה הוא אומר את זה בלשונו, הוא אומר לא אכפת לי איך, מכל סיבה שהיא, רק שהיא לא יהיה בשלטון. פוליטיקה, אתה רוצה להחליף אותו? בקלפי. שלטון החוק זה לא לגיטימי לבקש שראש ממשלה חשוד בפלילים, חשוד בפלילים? מחוץ לכנסת, הרי ביבי אמר שהוא יכול לשקול שיקולים זרים, כאשר יש לו זה. עכשיו תגיד לי, אתה רואה אותו מחליט בענייני מלחמה ושלום כאשר יש נגדו כתב אישום? כן, ואני גם סומך עליו שהוא יעשה את זה כמו אני מאחל לליכוד
שיהיה להם ראש ממשלה לא מושחת, שגם לא באמת מאחל לליכוד, אבל בסדר. אני מאחל גם לליכוד. שנייה, חברים, אני רוצה גם להתקדם. ראינו כותרת ראשית בעיתון ישראל היום, על זה שנתניהו חושש מהנשיא, שהוא לא יטיל עליו את מלאכת הרכבת הממשלה. גיא, מה אתה חושב על זה? זה פרנויה של נתניהו? כי הרי אנחנו יודעים שהוא כל הזמן תוקף את הנשיא, טוען כלפיו שהוא קשור לכל מיני קונספירציות כדי למנוע מנתניהו להקים את הממשלה הבאה. פעם אחת עם גדעון סער, פעם שנייה זה, אתה יודע. אני מכיר את הנשיא ריבלין, ואני סומך על הנשיא ריבלין, ואני חושב שגם הניסיון לקבוע שלנשיא יש יותר מדי סמכות בעניין הזה, היא גם אפס לא הגיונית, כי הנשיא יכול במסגרת החוק להטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על מי שהכי, יש לו את הסיכויים הגבוהים ביותר להרכיב את הממשלה. לנתניהו יהיה את הסיכויים הגבוהים ביותר, והנשיא יטיל על נתניהו. למה נתניהו, ראש הממשלה, שנייה, למה נתניהו מתנהג בצורה הזאת? תשמע, זה... אני לא חושב, תראה, אני חושב שנתניהו הוא פוליטיקאי הישרדותי, שיודע להסתכל על כל הסכנות שיכולות להרוג. ההישרדות זה מה שמניע אותו? לא, אני מעריך, תראה, זה לא סוד שבין ריבלין לנתניהו אין יחסי אהבה גדולים, בלשון המעטה. ויכול להיות שבקונסטלציה מסוימת שתתאפשר לנשיא למצוא דרך לא להטיל על נתניהו את הרכבת הממשלה, אולי הנשיא יעשה את זה. אני לא חושב שזה נכון, ואני לא חושב שזה יקרה. כן, אייבי. הנשיא הוא איש ליכוד, הוא איש ימין, הוא צמח במפלגה של נתניהו, ולכן כל הטלת דופי בו היא מזעזעת בעליל, גם כי הוא איש שלו לכאורה, וגם בגלל שהוא איש ממלכתי. עכשיו, אני רוצה להגיד יותר מזה. נתניהו הוא פרנואיד. אומר כל כך דברים טובים על הנשיא, יכול להיות שנתניהו צודק. בוודאי, אני אדם של אמת. אתה יודע מה, אני חוזר בי, אם ככה דיברת, יכול להיות שנתניהו צודק. בוא נאמר את האמת. רגע, אבל הוא פרנואיד. שנייה, אני רוצה להגיד את הנימוק השני. מינוי של נתניהו, גם היועץ המשפטי לממשלה, מינוי של נתניהו. מפכ"ל אלשיך היה אחד המפכ"לים הגרועים שהיו למדינת ישראל, בלי קשר לשיוך פוליטי. אני אתן לך, בוא נשים רגע נקודה, כי יש לנו את איתמר בן גביר על קו הטלפון. בוקר טוב, איתמר בן גביר. בוקר טוב, שלום, שלום. טוב, יש פה דיון סוער, אנחנו הפסקנו אותו במיוחד בשבילך, דיון סוער באולפן. אז קודם כל, בוא נראה לצופים שלנו את הסרטון שאתם העליתם לפני כמה ימים, אותו סרטון שנוי במחלוקת, ואחר כך נרצה גם כמובן תגובה והתייחסות שלך. בבקשה. סלח לי, תירה פה, זה הגנה עצמית. הם כובלים את הידיים של החיילים שלנו. איתמר בן גביר, אתה רוצה שהוראות הפתיחה באש יהיו הוראות פתיחה שאולי אתה תכתוב אותן? יובל קרני, אני מתפלא שאתה אומר לי שהסרטון הזה שנוי במחלוקת. אתה יודע מה? כן. זה לא קשור לימין או שמאל. זה קשור למי שחפץ חיים או מי שרוצה, עם שרוצה להתאבד. רק לפני חודשיים, יובל, נכנסו אצלי בשכונה, נכנס רב מחבל עם סכין לעבר ילדים, במקרה גם הילדה שלי שהיא בת 6 ועוד כמה ילדים שעמדו שם. עמדו לידו חיילים וחששו לראות. אבל יש חוק, איתמר בן גביר, יש חוק בצבא, יש נוהלי פתיחה באש. תשמע, אם הם לא היו תקינים, אם הם לא היו בסדר, אם חושבים שהם היו מפקירים את ביטחון החיילים שלנו, היו משנים אותם. אתה לא סומך על הרמטכ"ל, הפרקליט הצבאי? לא סומך על הרמטכ"ל, ולא סומך על... כבר ראינו, תשמע, אני לא מדבר out of the blue. ראינו מהניסיון מה קורה, ראינו מה היה עם אלאור עזריה, ראינו חיילים מיחידת כפיר. אנחנו רואים כל הזמן חיילים שחוששים לראות. באותו אירוע שאני מספר לך, יכול להיות טבח וילדים בני 5-6, ברוך השם שהגיע שם תושב השכונה שיערה. אני רק אומר לך דבר אחד, אתה יודע מה, זה ממש כבר לא קשור, לא ימין, לא שמאל, לא מתנחלים, לא ערבים. זה עם שחפץ חיים, עם נורמלי צריך לראות כאשר מחבל בא עם סכין. ומי שלא נורמלי מתנהג כמו החייל בסרטון, שלצערנו זו מציאות, הוא לא אשם. טוב, איש מפלגת העבודה, איתמר, איש מפלגת העבודה, אייבי בנימין שנמצא פה, נראה לי נסער מהדברים שאתה אומר, תכף ניתן לו להגיב, אבל לפני זה, אני רוצה לשאול אותך לגבי הדרישה לפסול את המועמדות שלך ושל מיכאל בן ארי, מפלגת העבודה, מרץ, שעתרו לוועדת הבחירות. אני מבין שיש דיון בעניין של פצילתכם מהרשימה לכנסת. קודם כל אני רוצה להגיד להם תודה. שמע, אנחנו נדמה לי המפלגה היחידה, בייחוד מפלגות הימין,
שלא עושים, לא צריכים לעשות קמפיין. הקמפיין, איך אומרים, לא צריך להשקיע מיליוני שקלים. מפלגת העבודה ומרץ עושים לנו את העבודה. והאמת היא שבאמת הסיוט שלהם זה החלום שלנו. אתה תשמע מאבי בנימינה עכשיו כל מיני גידופים ונאצות וקללות, לא יודע מה, גועל נפש, אבל זה לא העניין. העניין שהם יודעים היטב שאנחנו נגיע לכנסת ונעמוד על שלנו. אנחנו ציוניים, אוהבי המדינה הזאת. אתה בטוח שהמועמדות שלכם תאושר בוועדת הבחירות, איתמר בן גביר? אני לא יודע אם ועדת הבחירות או לא ועדת הבחירות, אבל התקדימים בבית המשפט העליון מוכיחים שבית המשפט, לצערי אגב, אישר את בל"ד, אישר את זועבי, אישר תומכי טרור מוצרים להיכנס לכנסת, ככה שאני כמשפטן צריך להגיד לך שאין למעשה בסיס לבקשת הפסילה. אבל אתה יודע משהו שעכשיו... איתמר בן גביר, אנחנו מאוד נהנים לשוחח איתך, אבל ממש שאלה אחרונה לסיום. אתה בוודאי שמעת את התגובה של איפא"ק, הארגון הפרו-ישראלי האמריקאי הגדול, שתומך באופן מסורתי בכל ממשלות ישראל, תוקף במילים חריפות את נתניהו על החיבור שהוא עשה ביניכם לבין הבית היהודי. תראה, אני חייב להגיד לך משהו על איפא"ק. אני מאוד אשמח שהם יעלו לארץ והתערבו במה שקורה במדינת ישראל. אבל נראה לי קצת לא נורמלי לשבת שם בבברלי הילס, לאכול מסיר הבשר באמריקה, ואז להחליט מה קורה בישראל. לגופו של דבר, אני הייתי מצפה מאיפא"ק לשמוע על חנין זועבי, על אחמד טיבי, הולך להיות בכנסת לצערנו אדם בשם עופר כסיף, אני מקווה שהוא יפסל מחר בוועדת הבחירות. אתה כן בעד פסילת מועמדים? איתמר, אתה בעד פסילת מועמדים מהשמאל? מה זה? אתה בעד פסילה של מועמדים מהשמאל? בוודאי, איזו שאלה. האנשים האלה הם סכנה למדינת ישראל. יש שם תומכי טרור. יש שם כאלה שהם בעד למחוק את המדינה היהודית. אני לא בעד להרוג ערבים. אני לא בעד לגרש ערבים כי הם ערבים. אני בעד לגרש מי שלא נאמן למדינת ישראל. אבל מי שבעד לגרש יהודים כי הם יהודים, לא צריך לעבור את זה. איתמר בן גביר, עוצמה יהודית, איחוד מפלגות הימין, תודה רבה לך, בוקר טוב. בוקר טוב. אייבי בנימין, אין לך סבלנות. אני לא יכול לשמוע את האיש הזה. האיש הזה בעיניי הוא מאחראים לרצח רבין. האיש הזה, בנימין נתניהו, בשם ההישרדות שלו, נתן לו להיות חבר בוועדה למינוי שופטים. איפא"ק, כל העולם נגדנו, אנחנו לא מבינים מה קורה פה. כהניסטים מנסים להביא אותם לכנסת כדי שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה. לאן הגענו? טוב, עכשיו גם גיא נשמע לי מאוד לא שבע רצון ממה שהוא שומע. כי אייבי תמיד לוקח את זה כזה קיצוני מדי. אני אומר לך... זה איש קיצוני. רגע, שנייה. קודם כל אני מסכים איתך. אני לא מתחבר לא לסרטון שראינו עכשיו. מה זה? אני שירתי 8 שנים בצבא כקצין, ואני חושב שהסרטון הזה פשוט סרטון לא ראוי. ואני עדיין חושב... אמרת את זה לביבי? אין לי בעיה להגיד את זה גם לביבי. כי הוא הביא אותו. רגע, שמעתי אותך. עכשיו תשמע, קודם כל הוא לא יהיה חבר כנסת. אבל... למה? בגלל שמקום שמיני ברשימה? כן. הוא יהיה חבר הוועדה למינוי שופטים. הוא גם לא יהיה חבר הוועדה למינוי שופטים, ואתה יודע שאתה עכשיו עשית ספין. אתה יודע שעכשיו עשית ספין. זה ההסכם, תקרא אותו. אתה עשית ספין עכשיו, כי הוא לא יהיה חבר הוועדה למינוי שופטים. אתה גם יודע שהוא לא יהיה חבר הוועדה למינוי שופטים. זה מה שחתם עליו בנימין נתניהו. אי אפשר לחתום עליו, על הסכם כזה. כדי להיות חבר בוועדה למינוי שופטים, אולי אתה לא מכיר את הוועדה למינוי שופטים, אתה צריך להיות חבר כנסת. אם אתה לא חבר כנסת, אתה לא יכול להיות חבר הוועדה למינוי שופטים, אלא אם כן אתה שופט או מלשכת עורכי הדין. כנראה שבלשכת עורכי הדין לא ישימו את איתמר בן גביר. אז בוא, תכניס את הדברים שלך לפרופורציות. רגע, תן לי לסיים. שנייה, לא קטעתי אותך. תן לי לסיים. בבקשה. עכשיו, לקחת את זה מפה ועד לרמה של קיצוניות, להגיד, הוא אחראי על רצח רבין, ולהיות, אתה יודע, בוא, אני חושב שראוי יותר, חשוב וראוי יותר להרגיע את הדברים. הבן אדם הזה לא הולך להיות חבר כנסת, ומיכאל בן ארי, שנמצא במקום 5, בספסלים האחוריים, אם הוא ייכנס בכלל לכנסת, הוא לא ישפיע באמת על המהות, ואתה יודע, לא שמעתי אותך מדבר ככה כשדיברו על חנין זועבי, על באסל גטאס ועל אחרים. אני נגדה? אני שמח, ואתה חשבת שהם לא צריכים להיות חברי כנסת? אני לא מכריע. אתה לא מכריע, אבל כשמדובר באמת אתה כן מכריע. אתה מבין, זה מה שאני מדבר, המוסר הכפול הזה לא הגיוני. גיא ואייבי, אנחנו צריכים לעבור לנושא שברומו של עולם. אירוויזיון 2019. בוקר טוב, רז שכניק, כתב ידיעות אחרונות. בוקר טוב, תודה רבה. בכיף גדול. אייבי, יש לך מה לעדכן אותנו על תביעת הדיבה של יאיר נתניהו נגדך? כן, אתמול... בוא נספר רק שהוגשה תביעת דיבה בעקבות פוסט שכתבת נגדו בפייסבוק. לא, בעקבות זה שהגשתי בג"ץ צוללות לחקור את בנימין נתניהו. אגב, כרגע נדחה בג"ץ שני
בעניין הזה של התנועה לטוהר המידות, ואני כבר מודיע שאני הולך להגיש בג"ץ שלישי בעניין הזה, בעקבות העובדה שבנימין נתניהו לכאורה היה לו החזקות בחברה של נתן מיליקובסקי בעת שהוא היה ראש ממשלה, גם שנה וגם עוד מימי שר אוצר. כן, תגיד, אבל אייבי, אתה יודע, יגידו המתנגדים שלך, אני שומע אותך, בבקשה. מאוד נסער בכל המאבקים שאתה אלה, יגידו שאתה בסוף אובססיבי כלפי נתניהו, שבאמת מה שמניע אותך זה האובססיה נגדו. זה לא אובססיה. נגדו, נגד משפחתו. האיש הזה לא ראוי לנהל את מדינת ישראל. הוא הביא אותנו אחורה כמעט בכל הנושאים, דיור, חינוך, בריאות, רווחה. החלום הציוני להקים בית בישראל נחרב בתקופתו. ולכן מבחינתי הוא לא ראוי בהיבט התפקודי. המצב גרוע מאוד. כל מי שאומר את זה, הוא מסתכל על מקרו. אני מדבר ברמה של האנשים. אין דירה, אי אפשר לגמור את החודש. כן, גיא יפרח. טוב, מה אני אגיד לך, זה חוק מסר מושחת. טוב, די, תן לו לענות. תשמע, אני אסביר לך משהו. אני חושב שאם אתה מסתכל על זה, באמת, תנסה לנקות רגע את העניינים הפוליטיים ואת העניינים האישיים, ואני מבין שאתה כבר ממש ברמה בין אישית עם נתניהו ועם הבן שלו. שנייה, בסדר, בסדר. הוא תבע אותך כי אתה עשית דברים כנראה נגדו ברמה אישית, אבל עכשיו בוא רגע תנסה לנתק את זה. מדינת ישראל ב-70 שנה האחרונות, אתם דיברתם על בידוד מדיני, שום בידוד מדיני. נתניהו נכנס לפוטין, לטראמפ, למקרו ולכל האחרים בדלתות פתוחות. דיברתם על עניין ביטחוני, לא היה רנסנס בתחום הזה. אגב, בשכונה הבעייתית שאנחנו חיים בה, כן? אני לא חושב שאנחנו נמצאים במצב מושלם, אבל באופן אמפירי, אתה יודע כמה פיגועים היו בתקופה שלו? אייבי, לא אמרתי שלא היה כלום. אתה חי בשכונה בעייתית, ועדיין, אמפירית, אם תבדוק את זה, אתה תראה שהמצב הביטחוני שלנו הרבה יותר טוב, מבחינה כלכלית, המצב שלנו הרבה יותר טוב. אתה יודע, וזה הבעיה, שכשקשה להתמודד עם הנתונים, אז הולכים לדברים אחרים ולהגיח אותו פוליטית. פתחנו את הדיון הזה בסערה, אנחנו נסיים אותו בסערה. לא, אנחנו נלחץ ידיים. ושיהיה לנו בהצלחה באירוויזיון, עזבו אתכם מכל הדברים מסביב. גיא יפרח מהליכוד, סגן ראש עיריית מעלה אדומים, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, בוקר טוב והמשך שבוע מצוין.